היי, מקודם עשיתי, זה הסרטון הראשון שלי, מקודם צילמתי סרטון ואיכשהו נמחק לי, אז אני הולכת להראות לכם את זה בסרטון השני שהוא גם יעלה היום. בגלל שכבר עשיתי את זה, אני פשוט אראה לכם מה התוצאה ומה עשיתי בשביל להגיע לתוצאה הזאת. טוב, אז בסרטון הראשון שלי אני רוצה שתכירו אותי. קוראים לי אושר. אני בת פחות או יותר 11 ו3 חודשים, משהו כזה. אני נולדת כיתה ו'. עכשיו בחופש הגדול, אתם יכולים לדעת את זה, כי אני מעלה את זה היום. עכשיו אני אוהבת כדורסל, כדורעף, כדור בסיס. יש לי 10,000 לייקים ואני הולכת לעשות סרטון מיוחד בשביל להראות לכם את כל הסרטונים של הלייקים שיש לי. כאילו לא הכל פה, כן? וזה ממש כזה. אני אוהבת לעצב לאנשים ציפורניים. לציפורניים שלי מוצבות כמו הלוגו של חנות בקפריסין. אם אתם רוצים תגידו לי ואני אשלח לכם לינק של האתר. יש שם דברים ממש זה. אוקיי, אז הכל שם ביורו, כאילו, כי זה ארץ אחרת, לא כמו חנות הכל בשקל וחנות הכל בדולר, זה הכל, כאילו כל שם, משלמים שם ביורו בכיסא. אז יורו זה 5 שקל, אני לא יודע, שתוכלו לחשב את זה. יש שם משהו דברים גדולים. נגיד, ראיתי שם מגנים ב5 שקל, ראיתי שם מגן של, כאילו, כמו מהגדולים האלה, כבדים האלה שאני אוהבת, ב7 שקל. ועוד חברה שלי רוצה לקנות אחד כזה ב20 שקל. הזוי, 20 שקל זה לנרטיק. למרות ש50 שקל למגן של היקיתי, זה לא הרבה. כן, שכחתי להגיד, יש לי אייפון. מתה עליו, חמודי לשלי. אני לא רוצה לחפור יותר מדי, בסרטון הקודם חפרתי יותר מדי בגלל שכל שנייה הלכתי להביא משהו אחר, בגלל שלא יצא לי טוב. מזל שלא העליתי את זה, כי זה היה ממש אחר, זה היה איזה 40 דקות. מה עוד יש לי להגיד? אני פשוט חושבת, אין לי מושג מה להגיד. שכחתי את הדבר הכי חשוב. אני עוד פה. אם שמעתם את זה, אז כן, אני עוד פה. רגע. כן, אז אני אוהבת מודל, ומי שלא, שתתמודד, כי יש לה בעיה חמורה עם כל התמידים שלי. אז אוקיי, כמו שראיתם, יש לי תמיד שרשום עליו I love One Direction, שאני מתה עליהם באמת. יש לי, דרך אגב, לא יודעת, אולי אתם עברי צבעים או משהו בסגנון, אז אני אומרת לכם שזה ורוד ורשום עליו בלבן. יש לי פה תמיד שיש עליו צבעים שחורים של מוזיקה, ותמיד בעיקרון הוא ורודקי. הפכתי את זה למי שלא הבין, כאילו. יש לי שחור עם כוכבים ורודים, עם כל מיני גדלים. הוא ממש חמוד. אוקיי, אז כל שלושת הצמידים האלה ביחד עלו לי 10 שקל בקניון הזהב, בחנות שקוראים לך כוכבים. כאילו 1 ב5, 3 ב10, אז זה עדיף 3. ועוד צמיד של One Direction לבן, רשום עליו בצבעוני, לדעתי זה היה הכי יפה, כי זה היה או זה או ורוד או סגול שרשום עליו בלבן, ובעצם אם זה לא אדום אז לא, אז זה רשום עליהם, רשום על זה הארי, ליאם, נייל,
אויס וזה. הם נראים ממש טוב ביחד. אני אוהבת שהצמידים עולים אחד על השני, ממש מטוב לדעתי. רק rock and roll. לא יודעת, אין לי עוד משהו. אם יש לכם שאלות, תשאלו אותי למטה, למשל שיר אהוב, זמר אהוב, אם זה לא להקה, וכל דבר אחר, למשל, לא יודעת. אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון שלא יודעת מה, כאילו, תגידו לי, ואם אני יכולה אני אעשה את זה. דבר ששכחתי, אני אוהבת תיאטרון, פיתוח קול, כאילו אני שרה, ואני אוהבת לרקוד. וזהו, אני אוהבת. אז ביי, שזה לקח כולה 6 דקות, ונגיד 5 שניות, ביי.